לפנות בוקר היה אירוע חמור, בו נהרג ישראלי באזור קבר יוסף ונפצעו ישראלים נוספים. אני רוצה להביע את תנחומיי למשפחת ההרוג, בן יוסף לבנת. אנחנו רואים את האירוע בחומרה. באירוע הזה נהרג הישראלי על ידי ירי של אנשי מנגנוני ביטחון פלסטינים. אנחנו פתחנו בחקירת האירוע, ובמקביל הוא נחקר גם על ידי מנגנוני הביטחון בשכם. יש מספר עצורים. מתקיימות כניסות סדורות ומאובטחות של מתפללים לקבר יוסף, והכניסות המסודרות האלה יימשכו. אני קורא לישראלים להגיע במסגרת הכניסות המאובטחות ולא לנסות להגיע באופן עצמאי לקבר. הסכנות ברורות.